כן, ברדוגו, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר אור, שרון, שבוע טוב. שמעת את השיחה, אני משתגע מה... לפעמים, אתה יודע, יש דברים כל כך אבסורדים שאתה מחזיק את הראש ואומר, לא יכול להיות שזה קורה. בוא נדבר בצורה ברורה, במשך תקופה ארוכה, כולל אתה, שרון, חברי הטוב, ביקרת אותי על כך שכיניתי את שר הביטחון בני גנץ כפחדן פוליטי, כפחדן מה שנקרא גם צבאי, ואנחנו יודעים בעצם שמי שבנה את בני גנץ בשנה האחרונה, או בתקופה האחרונה, זה אנשי הליכוד. מתוך איזשהו חלום שהוא יחבור אליהם, לא שמה, שהוא יחבור אליהם, שהוא יעשה איתם את סוג המהפכה, העלימו עין מהחולשה העצומה הזו שעולה לנו בסיכון חיי אדם. בני גנץ הוא שחקן מאוד מפחיד בפוליטיקה הישראלית. הזכרת את אי הבאת החיסונים במועד ההוא, זה לא רק היה ניסנקורן, זה היה מנדלבליט, והוא יש לו עננה שחורה מעל ראשו, ועכשיו אנחנו רואים איך בשומר החומות, אתה הזכרת את העניין הזה, כשהרחובות בערו, הוא המציא נימוקים משפטיים וענייניים שלוחמי מג"ב הם אלה שצריכים מה שנקרא לשמור על הביטחון. להסתדר לבד, כן. והיום אנחנו רואים שהוא נותן אלף בלי למצמץ. אנחנו יודעים בדיוק, כי בני גנץ יחד עם עומר ברלב, שניים שאמונים על ביטחון אזרחי ישראל, שניהם לא ראויים לתפקיד, ואני אומר את זה בצורה ברורה לכל החולמים ביותר. גם בני גנץ ממשיך, תזכור מה שאמר יוסי יהושע לפני כמה רגעים, אמר על התפיסה של גדי אייזנקוט, שהמשיכה בעצם את התפיסה של קודמו של בני גנץ, שצריך לסכן ומותר לסכן חיילי צה"ל בכדי לא לייצר פגיעה בפלסטינים, אפילו בלוחמי חמאס, אפילו בחבלי חמאס, אפילו כן. הלוחמים שלנו צריכים להיות רגע, ואני אסבור את המעגל שהפחדנות הזו הביאה את בני גנץ ואת כוכבי להכשיל בעיניי, אני אומר את זה כפרשנות, את המבצע שעלה מאות מיליוני דולרים להתכונן אליו, מבצע המטרו שרק טיפה אחד יצא, ואני ראיתי בשבוע שעבר אחרי שטל אברהם הוציא את זה במעריב, איזה עוצמות בצבא, איזה עוצמות במערכת הביטחון להשתיק את ה... סיפור הגדול הזה. מה שיותר חמור בעיניי, ברדוגו, סליחה שאני רגזז איתך הצידה, אני קראתי את תורי הפרשנות, נגיד גם בוקר טוב לדניאל בן סימון, מה שלומך דניאל? שלום שלום, נעים לחזור. בסוף השבוע... את הקולות המוכרים האלה. כן, אלן. את כל התדרוכים שאתה רואה בצורה מאוד שקופה, שהוא מנסה להסביר שם, אתה יודע, מה בסך הכל אנחנו, מה אנחנו, איך כתבו שם? מה אנחנו יוצאים מגדרנו? איך אנחנו מאבדים את זה כל כך במהירות? מה עברנו כבר? ממשלה שבה אמרו לנו להכיל את המתים, וכרגע אומרים לנו להכיל את האירועים. ממשלה שהתקשורת היא שלה, שזו תקשורת שיש לממשלה. כשאתה רואה את העליבות, ותרשה לי, אל תיכנס לרגע לדברים, של ליאל, של דפנה ליאל, של ורטר, של כספית, של סימה קדמון, שהתעלתה מעל עצמה ובעצם מאשימה את התקשורת בחרדות של אזרחי ישראל, לא פחות ולא יותר. ידיעות אחרונות מאשים את התקשורת הישראלית בכך שיש חרדות לאזרחי ישראל. שתגענו, צועקת סימה קדמון, וכנראה מסגירה מיד את השופר שממנו תקעו את השירה שלה. שתגענו, זה די מדהים שהיה לו זמן לתדרך השבוע. מה זה לתדרך? הוא לא דיבר עם הרמטכ"ל, הוא לא דיבר עם ראש השב"כ. אני לא יודע אם הוא לא דיבר עם הרמטכ"ל עם ראש השב"כ, אבל זה שהוא מצא זמן לדבר עם עיתונאים. אני בדקתי ביום שישי, כמות השעות שנתן שבוע נפתלי בנט, שדרך אגב, מי שעוקב אחריו בטלוויזיה, בעיקר בהופעות שלו מול בלינקן והחוצה, והיציאות שלו החוצה, מגלה דמות, אני מכיר אותו שנים, אני מודה, הדמות הזו מפחידה אותי בגלל שהוא יושב באקווריום, לא בגלל ברמה אישית, לא רק שהוא לא מפחיד אותי, אלא ברמה של מי שיושב באקווריום. Okay. תוסיף לזה את עומר ברלב, תוסיף לתקשורת ההזויה הזו את בני גנץ, את הרמטכ"ל, שיש לנו רמטכ"ל פחדן, ואני יוסיף עוד אני, דבר. אני לא הייתי אומר על הרמטכ"ל דברים ככה. ברדוגו, אני לא חושב... אני אומר ברדוגו, על הרמטכ"ל פחדן, ברדוגו, שנתן... ברדוגו, תקשיבי, ברדוגו זה הרמטכ"ל... שרון, אני מבין את דעתך. לא, אז אני רוצה, אבל בכל זאת, תן לי רגע, בכל זאת... אני לא מטיף לך מוסר, אבל אתה... בסופו של דבר אנחנו...
רק רגע, סליחה שנייה, ברדוגו, אני אתן לך להגיד. ברדוגו, אני רק רוצה להסביר לך משהו, אני לא מטיף לך מוסר, אני אומר את דעתי פה בתוכנית שלי, ולפעמים אתה יודע, אנחנו לא מסכימים על כל דבר, ומותר לנו לא להסכים. אני לא אוהב לשמוע שאומרים על הרמטכ"ל פחדן, נקודה סוף. תן לי להשלים את הדברים שלי, אני אגיד את האמת שלי, כמו שאני רואה אותה גם בתוכנית שלך, שרון. בסדר, אני... אם זה לא מתאים, אפשר גם לא להגיד אותה. יעקב, אתה אומר אותה שנים, וטוב שאתה אומר אותה, ואתה גם תוכל להגיד אותה היום. אבל אתה קוטע לי את חוט המחשבה. אני לא קוטע לך את חוט המחשבה, נתתי לך רק שמה... אתה אומר לי מה אתה קוטע לי. אתה קוטע לי את חוט המחשבה. כשאני אומר שרמטכ"ל פחדן, רמטכ"ל שלא אישר להכניס חיילי צה"ל בתקופת שומר החומות, וכרגע מכניס את טובי לוחמנו לשם, רמטכ"ל... אבל זה קשור לשר הביטחון, הרגע דיברנו על זה שזה בני גנץ. זה גם קשור אל הרמטכ"ל. איך זה קשור אל הרמטכ"ל? זה שר ביטחון מאשר. יוסי יהושע בשאלה שלו יבדוק בדיוק מי בתשובה. אתה תראה שמחר בבוקר התשובות של בני גנץ יהיה קשור גם הרמטכ"ל. יכול להיות שהוא ירצה להפיל עליו את התיק, זה לא אומר שזה נכון. בסוף הרמטכ"ל מבקשים ממנו, הוא נותן כוחות. בסוף שר הביטחון צריך... אני שמח שכולנו אוחזים בכך שיש לנו רמטכ"ל גיבור, ואני רוצה להגיד לך שמערכת הביטחון הישראלי... אני מצדיע לכוכבי על מה שהוא עושה, עבודה קשה יום ולילה, אני לא חושב שצריך לקרוא ככה לרמטכ"ל. זהו, אני אקרא לרמטכ"ל כפי שאני חושב לקרוא לו, כי אני יכול לתת לו את הדברים שאני חושב עליהם, ואתה, עם כל העניין של לייצר פה איזושהי מציאות, צריך גם כן להסתכל. יש לנו מערכת ביטחון כושלת, אתה יודע מה? כולל התחקיר שיהיה בעקבות ה... אירוע הנוראי של פציעת הלוחם ימם. המערכת הכושלת הזאת סיכלה אתמול ביום שישי בלילה פיגוע. המערכת הכושלת הזו, ואני אומר לך את זה מידיעה, לא הייתה צריכה לגמור באירוע של נפגע. לא הייתה צריכה להיות התחקיר היום שיש בימם, כולל מאתמול. אני משוחח עם אנשים שמעורבים. התחקיר שם הוא תחקיר ברמה המפחידה ביותר. טוב, זה אני לא יודע. זה נבדוק יותר מאוחר. אבל בסדר, תן לי רגע. אתה תבדוק אחר כך. 100%. בן סימון, משפט שלך, בוקר טוב. לא, אבל אני שואל אותך על המהות. למה אתה לא מדבר איתי על המהות עכשיו? על המצב, אתה מרגיש... בנט? בנט, בר לב, כל הממשלה. יש פה כשל רציף. לאורך כל הזה, בין ההתבטאויות של בר לב, ההתנהגות של בנט, הסגנון אתמול של גדעון סער, שאמר יאללה לספח את השטחים, לא במילים האלה. בר לב זה עוד הכי מוכשר אצלכם ברשימה, אומרים, בתוך מפלגת העבודה. זה כאילו היהלום שבכתר, כן? מה לעשות? מה לעשות? מאיפה הוא בא? מה, לא להזכיר את המפלגה שהוא בא ממנה? צריך להזכיר. צריך להזכיר למפלגה כרגע בנחיתה לא רכה אפילו. היא כושלת מראש המפלגה עד אחרון האנשים, ולכן אתה מדבר עם מישהו שאומר את הדברים שלא כמות שהם. אני לא נרתע משום דבר, אני חבר מפלגת העבודה, אני חושב שמפלגה כושלת, היא תיעלם אולי בבחירות הבאות, אותו דבר מרץ, כי היא נתקפה באלם, באלף. ולכן אני אומר, זה יקרה, יעקב, אין לך מה לטפח את הקושי נגד המפלגה הזאת, היא לאט לאט נעלמת. ולכן אני אומר לך, תהיה... תסתכל על העסק הזה, בלי להשתלח. זה הכל. לא הבנתי את ההערה עכשיו. לא, כי להשתמש בארטילריה כל כך כבדה, בשביל דברים כל כך מובנים אליהם, לגבי בנט, לגבי בר לב, לגבי כולם. אני אומר לך, זה באמת צריך טיפה, מה תשאיר כשיהיו דברים יותר חמורים? איזה התבטאויות יישארו? כשהציבור הישראלי נחשף במהלך סוף השבוע, להגנה כל כך עצומה מהתקשורת, שבעצם מסמאים את עיניו. כשסימה קדמון לא היה פיגוע במרכז תל אביב או ברמת השרון במקום הגרוע, בטח לא הייתה קוראת לנו שתגענו. כשוורטר וכספיד ודפנה ליאל מדברים, אז לציבור הישראלי נותרו מעט מקומות לשמוע את האמת שלהם. אם לוקחים פלטפורמות שבהם השמיעו ביקורת וניקו אותם, ואני בכוונה מתכוון לפלטפורמה שלקחו בגלי צהל, ולא לי לא אכפת ברמה האישית, אלא למאות האלפים שלא שומעים אותם. אז בפלטפורמות שקיימות, אנחנו נגיד את האמת. ועם כל הכבוד, בעניין של הסגנון, כשאנחנו מכירים מה קרה בשומר החומות, כצד האשימה מפלגת העבודה, יאיר לפיד, ליברמן, האשימו את בני גנץ, האשימו את המערכת הפוליטית דאז, בפוליטיקה של מלחמה, אז אנחנו צריכים לשים את זה. כשאנחנו מכירים את מה קרה בבלפור, אז אף אחד לא יציף מוצר לסגנון, כיוון שבפלטפורמות שצריך לדבר עליהן, צריך כן להגיד. וברוך השם, הפלטפורמות גדלות, ברדוגו, החל מהערב אתה... גם אצלך, שרון, יש קצת... תן לי רגע לעשות לך
לעשות לך... לא, אל תעשה לי פרומו, אני לא צריך את הפרומו בתוכנית הזאת. יעקב, למה אתה כל כך תקיף? אני כועס אליך מאוד, כי... אבל למה אין לך טיפת הכרת הטוב? אנחנו מדברים פה שנים, ואתה היחיד... תמיד יצאתי להגנתך, תמיד קיבלת את הבמה. לא רוצה להפוך את זה לעניין אישי. אל תהיה, אתה כועס, תכעס. אז תגן על עצמך, אז אני רציתי לברך אותך, אתה לא רוצה את הברכה, תבורך ותצליח, 100% ברדוגו, באמת, עם כל הכבוד. אז בוא נשמור על סיגנון ראוי גם בין חברים, אתה יודע, לא צריך להגזים ולהפוך את זה לאישי. אז יש דברים שאני לא אוהב שאומרים בתוכניות שלי, שמדברים ככה על הרמטכ"ל. אז אני אומר את דעתי, ואני כן אעלה אותך, וזכותך להגיד, וזכותי להעיר הערה. לא צריך להפוך את זה לכזה ביג דיל. אוקיי, תעשה מה שאתה חושב. אני חושב שאתה נכס, אבל אתה גם יכול לשמוע הערה ממני ולהמשיך הלאה. לא צריך כל הזמן להיפגע, אני לא באתי לפגוע אישית, באתי בסך הכל להעיר הערה. אני לא נכנס לשום מקום, אז לא צריך לתקוף. אז בכל מקרה אני מאחל לך בהצלחה גדולה הערב ברבע לחמש. אתה עולה בשידור כאן בתוכנית חדשה ו... אני, ותודה לאל שיש כאן עוד תחנה שלא עושה צנזורה ונותנת את הבמה לאנשים רואים, ואני חושב שאתה מאוד מאוד ראוי, ושיהיה לך יום טוב, ובאמת בהצלחה מכל הלב, ונשתמע מחר אם תרצה. בן סימון, תודה גם לך, פרסומות, מיד נמשיך, יהיה כאן איתנו אביגדור קאר.